ארבעה סוגים התגים שאנחנו מכירים אותם שנמצאים בבית הם ככה, בסכמה שלהם. יש את הלחצן יחיד, יש מפסק מחליף, שהוא פעם פה, פעם פה. יש לנו את המפסק כפול, ויש את המפסק סלאב. המפסק יחיד יכול להדליק לי נורה אחת. אני מחבר פה פאזה, פה פאזה חוזרת לנורה, ואפס לנורה עצמה. במפסק מחליף, השימוש בו טוב למסדרון ארוך. אני שם פה מפסק אחד, בצד השני של המסדרון עוד מפסק, ואז אני מחליף בין הצדדים. פה לדוגמה הדלקתי, פה אני יכול לכבות. וכך להפך, פה אני יכול להדליק וכך לכבות. מפסק כפול, מפסק כפול, אני יכול להדליק ולכבות מספר של נורות. לדוגמה, פה אני יכול להדליק ולכבות שתי נורות, ולדוגמה פה אפילו עוד שישה נורות. פאזה נכנסת מלמטה, פאזה חוזרת לשתי נורות פה, ופאזה חוזרת לשישה נורות פה, לדוגמה שקבעתי. מפסק צלב, העזרה שלו, במפסקי מחליף. אם אני רוצה במסדרון ארוך להדליק ממקום מסוים, באמצע לכבות ושוב להדליק ממקום מסוים, אני יכול להדליק אפילו מ-100 מקומות, ואני עושה את זה ככה, מפסק מחליף יהיה לי בהתחלה, כל השאר, שזה עוד 98 מפסקים של צלב, ואחרון יהיה לי מפסק מחליף. עכשיו, מה יותר חסכוני, במקום להשתמש במסקי כפול ובמסקי מחליף, אני יכול להשתמש בלחצנים. לחצן יותר זול. עוד נושאים. של דברים שאפשר למתג איתם, אחד זה שעון שבת, אני יכול למתג איתו מוצרים, תאורת מדרגות תאורת מדרגות של מבנה מסוים, אני יכול גם לקבוע לו זמן מסוים ואז הוא יחבא וידליק. מה היתרון שלו? שאני משתמש בלחצנים. אני מדליק מפה, אני יכול לרדת למטה, להדליק שוב אחר שמתקבל לי האור. זה היתרון של הלחצנים. גם במקומות, כמו מסדרונות ארוכים, אני יכול לעשות לחצן מדליק, לחצן מחבא, וזה יחסוך לי במקום לעשה הרבה מפסקי צלב ושני מפסקי מחליף. אוקיי, קונטקטור הוא לא ממתג, אבל במה הוא כן ממתג? יש שם עמוד שמושך על ידי סדר אלקטרומגנט, נמשך עמוד, ואז הוא מעביר את הזרמים הגבוהים לצרכן עצמו. אז קונטקטור הוא כעיקרון מתאים לזרמים גבוהים. דוגמה, יש לי מזגן בבית כנסת, ואני רוצה למתג אותו דרך שעון שבת. שעון שבת הוא עד גג 16 אמפר, והמזגן עצמו צורך לי מבחינת זרם די גבוה. ה-16 אמפר, בוא נגיד, לא יעמוד בו. אז מה אני עושה? משעון שבת, אני מחבר את זה לקונטקטור, הקונטקטור הוא מעביר לי זרמים יותר גבוהים, מהקונטקטור אני מעביר את המגע שלי לצרכן, שזה המזגן, ואז ככה השעון שבת הוא רק נותן מיתוג לקונטקטור, והקונטקטור דרכו מעביר את הזרמים הגבוהים למזגן. עכשיו נמשיך הלאה. נלמד עכשיו גם את הנושא של סוגי מאזים. סוגי מאזים שקיימים חלקם בבתים, חלקם במפעלים. הסוג הראשון זה A. הסוג השני B. יש לנו את ה-C ויש לנו את ה-D. ה-A מיועד לקוד הזה, הוא מיועד יותר לנושא וידאו ו-DVD, מוצרי אלקטרוניקה. ולמה הוא מיועד למוצרי אלקטרוניקה? כי זמן הקפיצה שלו בקצר פי 2 מהערך שכתוב על המאז. לדוגמה, המאז הוא 10 אמפר מסוג A, בקצר 20 אמפר הוא יציג את המוצר האלקטרוני. ב, הוא מיועד לתאורה ולחימום. תאורה וחימום כמו שיש בבית. והקפיצה שלו לדוגמה זה 10 אמפר B, הקפיצה שלו פי 5 בקצר. פי 5 זה פי 2 בקצר. C כבר מיועד למנועים. אם תשימו לב, זה נמצא בבית, איפה שיש לנו מזגנים. למה? כי הצריכה של מזגן ההתחלתית היא פי 7 מהערך הנקוב עליו. לדוגמה, הוא צורך 2 אמפר, ההנעה ההתחלתית מגיעה ל-14 אמפר ואז יורדת ל-2 אמפר, בגלל ההנעה ההתחלתית. ואם לדוגמה כתוב לנו 10 אמפר
מסוג C, הוא יקפוץ לנו פי 10. זאת אומרת, ב-100 אמפר הוא יקפוץ לי. הרגישות שלו פחותה מהרגישות שלו. וה-D הוא מיועד כבר למפעלים, בגלל שהרגישות שלו היא הכי נמוכה, מפעלים ומנועים גדולים, תלת-פאזיים וכו'. ופה הוא יקפוץ לך, אם לדוגמה יש 10 אמפר מסוג D, הוא יקפוץ פי 15 בזמן קצר. ובכך אני מציל את המנוע שלי. עכשיו, למה עשו פה באמת פי 15? המנוע מתחיל לעבוד. נהיה בו עומס, הוא צורך יותר מבחינת זרם, הוא מגיע לאמפר יותר גבוה. אם על המכה הוא ינתק לי אותו על כל אמפר שבא לי, בסוף המנוע יישרף לי. הוא ינתק לי אותו בזמן קצר פי 15 מהערך שנקו. אם שמתי לו 10 אמפר, הקצר צריך להגיע אייזט ל-150 אמפר, כדי שאותו את הדבר. אנחנו נחשב את חוק אום. זה הדבר הכללי בחשמל, זה חוק אום. חוק אום. זה אומר דבר כזה. U שווה ל-I כפול R. זה חוק אום, זה הבסיס של החשמל. בכל נגד, יש לנו עליו מתח. בכל נגד יש מתח שנופל עליו, וזרם שעובר דרכו. בכל נגד. עכשיו אפשר גם לחשב פי. פי זה הספק. היחידות שלו זה בבטים. הספק מחשבים לזרם כפול מתח. I כפול U. אני יכול לחשב את ההספק בעוד דרך, אם בוא נגיד חסר לי מאחד מהנתונים, אני יכול לחשב אותו בצורה הבאה. P שווה ל-I בשנייה כפול R. לדוגמה, אם יש לי זרם ויש לי את ערך הנגד, אני גם יכול לחשב הספק. ואם לדוגמה, אין לי זרם, אבל יש לי את ערך הנגד, אני יכול לחשב גם ככה, U בריבוע, לחלק ל-R.